חודש אלול, אמרו חכמים, נרמז בפסוק, אני לדודי ודודי לי, ראשי תיבות אלול. פירוש הדבר שיש בראש חודש אלול נפתח בשמיים שערי קרבה מיוחדים לעם ישראל. להתקרב לקדוש ברוך הוא, כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים להתנקות. ממה אנחנו צריכים להתנקות? מתאוות מיותרות שיש בתוכנו, מידות לא טובות שיש בתוכנו. ככל שאנחנו זוכים לעשות תשובה על מידות ועל תאוות מיותרות שיש בתוכנו, על ידי זה אנחנו זוכים להרגיש את קרבת השם. הקרבה של חודש אלול, השפע המיוחד של חודש אלול שנאמר עליו אני לדודי ודודי לי, זה שמשמיים עוזרים לנו לתקן את כל מה שאנחנו צריכים לתקן. פירוש הדבר מסייעים לנו. במה הסיוע? הסיוע הוא שמראים לאדם מה הוא צריך לתקן. כי כדי לתקן את המידות אנחנו צריכים להכיר אותם, אנחנו צריכים לדעת מהם המידות הלא טובות שיש בתוכנו. הכעס, הגאווה, הקינה, להכיר את זה, אחרי שאנחנו זיהינו את זה והבחנו שזה קיים בתוכנו, לבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא שיציל אותנו מזה, על ידי זה אנחנו יכולים לעשות תשובה שלמה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.